שלי ב5 שקלים. כן, כן, שמעתם נכון. רגע, שנייה. החורף צריך שלי ב5 שקלים. חבל לך על הזמן. אתה תאכל אותה. אני אוכל אותה? את שרקת לי את כל האוטו! זה אתה רצית שיקרה. את רצינית? מניאק. איך את מדברת? את שרקת לי את כל האוטו! אתה. וואלה, אני... אתה תאכל אותה. גברת. אתה תשלם גם לי על כל ההוצאות. גברת, את נכנסת בי כשיצאת מהחנייה והחברה שלך, עכשיו יש בן אדם פה שראה את הכל, איך שיצאת. מכות ישנות, אתה יכול לצאת. לא מכות ישנות ולא בשיך. תסתכל. אני רואה הכל, אני יודע בדיוק איפה שהיה. תסתכל. את מבריאה לי פרטים או לא? אתה מכיר את זה? שב עליו. שב